שלום. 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 הצטרפתי למועדון שלכם שכולו טוב. שכולו טוב, כן. כתוב שיש לי הטבת הצטרפות, קפה ומאפה. נכון. בוא נבדוק. השלמת פרטים, הכל, יום הולדת, מה שצריך? נראה לי שכן. כן, בוא נראה. מה הטלפון שלך? 0545. כן, כולו פרטים. כן, יש לך הטבת הצטרפות, קפה ומאפה. אוקיי, איזה מאפה אפשר לבחור? יש לנו מאפים, יש שוקולד קטן. אלה? נמון, לא, מאפים יותר. קינמון, שוקולד או תפוחים. אז תפוחים, תפוחים. ואיזה סוגי קפה אפשר? הפוך, הפוך קטן, אמריקנו קטן. נס קפה זה הפוך? נס קפה זה כמו הפוך, כן. זה שיהיה הפוך. הפוך, מעולה. אפשר לשלוף ידיים פה שנייה? כן, בטח. תודה, תודה. אני אשב פה כמה דקות. מה זה, אמפנדה סטונה? כמה עולה אמפנדה סטונה הזו? אמפנדה זה עולה 16 שקלים. אמפנדה ספיטריות וגם הפטריות 16, כל האפנה. איזה תותח אתה. כן. הנה, זה התפריט. ולא נכנס לי. מה? אוקיי. אז זה הקפה, אדון. זה עם סוכר או... תשאר, יש בשולחנות. אוקיי. מאפה צריך חימום בעצם? כן, חימום תחתו. אוקיי, תודה. אוקיי. תודה רבה. בכל מקרה, תקרא גם על העמותה. מה? קפה, קראת על העמותה? זה לבעלי צרכים מיוחדים. נכון. קראתי קצת. כן. יש פה תפריט שכולל הכל או ש... כן, התפריט על השולחן. אוקיי. יושב השולחן. סבבה. פה? אוקיי, תודה. אבל אמרתי את המניפה חיילי.
put on by notes is that way to take it first. כן. זה וניל בעצם, זה לא אותו חשב. זה וניל. אני friend not for רונן, תהיה איתי.
סליחה, כמה עולה השטרודל תפוחים הזה? סליחה, כמה עולה השטרודל תפוחים הזה? כמה זה? סבבה, אני אקח אחד. אני אקח אחד. בסדר. לא נראה שזה צריך חימום, אפשר לאכול את זה קר. שנייה, עכשיו לא נותנים, בוא תיכנס. כן, אני אשב פה. תעשי. אפשר באשראי? כן. רונן, שים את זה. בכיף. בבקשה. תודה. יש לך מזלג, מזלג פה? הוא מצוין. תודה. כן, תודה. הסכין יכול לחתוך? מה? יכול לחתוך הסכין? זה... אתה שמעת מישהו
לא היה איזה זמן, הוא מנקה את זה כמו בית מרקב. אתה שמעת מישהו שאומר, אתה שמעת את המשפט הזה, התגעגעתי ללמוד שפטים? זה רגע. הוא יסודי, חבל לקבל את זה. תודה רבה, חוליו. אז אני אדבר עם אלי גם? כן, כן, דבר איתו גם. לא לקחת את התעודה שלך. אמרתי למחסני שדבר איתו וגם אתה דבר. לכן. שיש לצחן. תודה. תודה, שיהיה יום טוב. יום טוב, תודה.